הלו. כולם באים, אה? אל תאכזב, זה מסיבת יום הולדת שלי, אתה יודע, בלי פדיחות, אתה יודע, שאני תן לי היום ברגוע, לשתות, תראים. הלו. אז מה? אחי? אז מה אני משך מתה? מה שידור חוזר של הפועל עכשיו? מה שידור חוזר של הפועל? אמרנו כל שישי כל מצב. אמא, מה דרך שלך אומר? מה זאת אומרת תמיד אין לך מקום ברחבה? נפנה לך. לא, זה בסדר. נלמד אותך גם לרקוד. למה את לא באה? נו, מה אתה התבחש שלך? גלעד, מה אתה עושה? מה אתה דפוק אחי? תראה, אני מביא אנשים בכוח המחשבה אחי. מה אתה מסתלבט לא בכלב? אני לבד יושב לי וחושב לי היכן אהבתי, היכן טעיתי, מה לא נכון עשיתי, שכך פגרה